Listen to this leaked video from 2001 where Netanyahu is already mapping out today's massacre. קודם כל, לתת להם מכות, לא רק מכות כל כך מכירות, שהמחיר יהיה כבד למצוא, כרגע המחיר לא כבד למצוא, אבל זו התקפה רבת היקף, המערבות הפלסטינית. זה לפחד שהכל מתמוטט. לא פוחדים, צוחקים להם, יראו לנו לתוך הישר, וצחוק ופשוט הם לא פוחדים. זה מה שמביא אותנו רגע, אבל אז השוק מהעולם יגיד מה, אתם כובשים? אתה לא מפחד מהעולם, ביבי. במיוחד היום עם אמריקה, אני יודע מה זה אמריקה. אמריקה זה לא שאפשר להזיז אותו בקלות, להזיז לכיוון הנכון. הם אומרים שהם בעדינו, אבל כאילו... לא יכולים. אז שאם אנחנו עושים איזה משהו, אז הם... יש עליה, אני מניח שהם אומרים משהו. אז אמרו, 80% מהאמריקאים תומכים בה. זה אבסורד, יש לנו שם תמיכה כזו, ואנחנו אומרים מה נעשה עם הממשל ההוא היה פלסטיני בצורה קיצונית. לא פחדתי להתאבד שם. לא פחדתי להתאבד עם קליטון. לא פחדתי להתאבד עם